שנייה, אני מכבה את האור. אוקיי. את חיטת עכשיו באף? לא. אני ראיתי, את חיטת באף עכשיו. לא חיטתתי באף. אני לא מבין מה הבעיה שלך להודות שחיטטת באף. מה זה, זה עושה אותך פחות סקסית? מה זה קשור? אני לא חיטטתי באף, מה כל האישו? טוב, לא חיטטת. לא חיטטת. תגידי, איפה שמת אותו? אכלת אותו, אה? סליחה, אבל אתה קרצייה. כשהייתי ילד, הייתי אוכל סמרקים. הייתי אוכל את הסמרקים שלי. הייתי מגלגל אותם, חופר באף, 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 מגלגל אותם, שם בפה, ובולע, וזה כל כך טעים. כל כך טעים. פשוט מדהים. אני בשוק. אז איפה החבאת אותו? מה? אני מאז מקווה שלא הדבק לי אותו מתחת למיטה, כי זה ממש גועלי. אתה לא קולט, אה? אני פשוט רוצה שתודי. אני מודה שאתה חתיכת בהמה. אז את מודה. מה יש להודות בגירוד? אפילו לא. גירודון. היא מודה, היא מודה, היא מודה, היא מודה. לא, אני לא מודה חתיכת אפס. ואם אתה לא תפסיק לקפוץ, אני אקח את זה. ואני אדביק לך על הפנים. רוצה? Discovery Channel. Get horny now.